דף נ"ו עמוד ב', אנחנו ממשיכים עדיין בעניינים המרתקים של החלומות. אנחנו נראה במהלך העמוד שיש שלושה דברים שמבשרים על שלום. נער, ציפור וסיר שעומד על האש, כך תאמר הגמרא. יש בזה רמז נפלא, מוסר השכל עצום. יש בן אדם שאומר, תשמע, אני בשלום עם כולם, צריך הרי להיות בשלום, אין דבר יותר גדול משלום. השלום הזה הוא כמו נער, הוא מקבל את כל הדעות, יכולים להיכנס בו כל המימות בעולם שמתנקזים, באים לתוך הנער הזה. אם זה שפחים, הכל בסדר, הוא חי בשלום עם כולם, חובה להיות בשלום, הוא אומני, הוא ליברל, הוא מכיל, הכל טוב. אבל הדבר הזה בסופו של דבר כמו נער זורם לים ומתבטל, לא נשאר ממנו זכר. יש דוגמה שנייה של אדם שהוא כמו ציפור, גם כן אין לו ערכים, אין לו שום עקרונות, שום גדרות, שום סייגים, הוא כמו ציפור, נודד ממקום למקום, והכל טוב לו עם כולם. לזה גם אין קיום. הקיום האמיתי, השלום שבו הקדוש ברוך הוא ברך אותנו, זה שלום כמו סיר ששופטים אותו על האש. סיר שעומד על האש, יש בתוכו מים, והוא עומד על האש. אם לא היה סיר, המים היו מכבים את האש. אנחנו, דרך התורה, העקרונות, הערכים נמשלים לאש, הלוקו דברי, כאש נאום השם. כל הדעות הנפסדות, אלו שאינם שומרים תורה ומצוות, הגויים למיניהם, הם נמשלים למים. אם לא יהיה את הסיר בינינו, המים יחבו את האש. אם יהיה סיר בינינו, אם יהיה את ההפרדה של דרך התורה, שנדע איך לקבל אותם, אבל בצורה שלא תשפיע עלינו, אלא רק אנחנו נחמם אותם, בכך נוכל להגיע לייעוד האמיתי של מלא הארץ, דעה את השם, כמים לים יחסים. כמו מים שנמצאים על האש, אנחנו נחמם אותם, אנחנו נשפיע עליהם בצורה טובה, בדרכי נועם, זהו השלום האמיתי. אומרת הגמרא הקדושה דף נ"ו עמוד ב', אנחנו מתחילים שאל בן דמה מספר שורות מלמעלה. עדיין אנחנו מתעסקים בחלומות שנראים פחות טובים והפותר הופך אותם לטובה. שאל בן דמה בן אחותו של רבי ישמעאל את רבי ישמעאל. הוא ביקש ממנו פתרון. ראיתי שני לחיי שנשרו. אמר לו שני גדודי רומי יעצו עליך רעה ומתו. לחיים זה אנשים שמדברים עליך רעה, הם יעצו עליך רעה ונשרו ומתו. אמר לי בר כפרה לרבי, ראיתי חותמי שנשר, האף שלי נשר בחלומי. אמר לי, חרון אף נסתלק ממך, חרון אף היה לקדוש ברוך הוא עליך והסתלק ממך. אמר לי, ראיתי שני ידיי שנחתכו, אמר לי, גם זה לטובה לא תצטרך למעשה ידיך, תהיה עשיר, אנשים יעבדו בשבילך. אמר לי, ראיתי שתי רגליי שנקטעו, אמר לי, גם לטובה, על סוס אתה רוכב לא תצטרך להשתמש ברגליים. אמר בר כפרה לרבי, ראיתי חלום נוסף, חזאי דאמרי לי, באדר מיתת וניסן לא חזית, אוטוטו אתה מת, תמות בחודש אדר ואת ניסן לא תראה. אמר לו רבי, זה חלום מצוין, באדרות המיתת אתה תמות בסוף ימיך בעזרת השם, בהדר, בכבוד, ולא עתית לידי ניסן, פירושו לא תבוא לידי ניסיון. אמר לי, יהוד צדוקי לרבי ישמעאל, עכשיו הגמרא תביא איזה צדוקי שאמר לרבי ישמעאל מספר החלומות ואת כולם הוא פתר לו שזה מראה על העבירות שהוא עבר. אמר לי, יהוד צדוקי לרבי ישמעאל, ראיתי שאני משקה שמן לזיתים, אני מוזג שמן זית על זיתים. אמר לי, בא על אמו, חטאת ובאת על אמך, כשם שהשמן אגור בתוך הזית ככה, הוא בר אגור בתוך אמו, ואם הוא רואה שהשמן בא על הזית, אות וסימן שהוא בא על אמו. אמר לי, חלמתי חלום נוסף, חזאי דקטיף לי כוכבה שאני כותב כוכב, כך חלם אותו אחד. אמר לי, בר ישראל גנבת, ישראל משולים לכוכבים, ואם חטפת כוכב, פירושו שחטפת איש ישראל. אמר לי, חזאי דבלעתי לכוכבה, ראיתי בחלום גם שאני בולע את הכוכב. אמר לי, כאן זה כבר שלב נוסף, בר ישראל זמנתי ואחלת לדמי, חטפת, מכרת אותו והשתמשת בכסף, לכן ראית שבלעת את הכוכב. אמר לי, חזאי, איני דנשקה נעדדי, העיניים שלי נשקו אחת לשנייה. אמר לי, בעל אחותו, כאן אני רואה העין, שני העיניים משולים לאח ואחות, כשהם התקרבו אחד לשני, אות וסימן, כי באת על אחותך. אמר לי, אותו צדוקי, חזאי, דנשקי שיערה, כאילו אני נושק לירח. אמר לי, בעל אשת ישראל, הירח מסמל אישה, הוא מקבל את האור מהחמה, ועל כן הוא נחשב כאישה, ואם כן, כשחלמת את זה, הרי זה מראה שבאת על אשת איש. אמר לי, חזאי, דדריך נבטונה דאסה, אני דורך על צל של עץ הדס. אמר לי, בעל נערה מאורסה, נערה מאורסה היו רגילים בחתונה להשיא אותה בחופת עץ הדס, ואם אתה דורך על צל עץ הדס, סימן שתימת את חופתה, ותימת ובאת על נערה המאורסה. אמר לי, חזאי תונה מעלי והוא מתתי, ראיתי צל מעלי ואני מתחת הצל של עץ הדס, כך הוא ראה בחלומו. אמר לי, משכבך הפוך עם הנערה המאורסה, גם שכבת שלא כדרך העולם. אמר לי, חזאי אור ודאדרי לפורי, אורבים מקיפים את סביב המיטה שלי. אמר לי, הסמל בחלום הזה זה אשתך זנתה מאנשים הרבה, והם כמו אורבים ממתינים שתלך, ואז הם יוכלו כביכול לאכול את הפגר. אותו דבר, הם ממתינים שתלך והם יוכלו לבוא על אשתך. אמר לי, חזאי יונה דאדרי לפורי, יונים סביב מיטתי. אמר לי, יונה, כפי שראינו אתמול, האישה נמשלה ליונה, נשים הרבה תימתה, וזה היונים שנמצאות סביב מיטתך. אמר לי, אמר הצדוקי, חזאי דנה כתרי יונה ופחן, אני אוכל שני יונים והן מנופפות בכנפיהם, מתאמצות לפרוח ממני. אמר לי, אמר לו הצדוקי, חלמתי, חזאי דקליף נבא שאני מקלף ביצים.
אמר לי שכבה כמשלחת, אתה מפשיד מתים מהתכריכים וגונב אותם. מסבירים המפרשים כשם שביצה היא עגולה ואין לה פה, כך אמת. וכשהוא ראה שהוא קולף ביצים, הרי אות וסימן שהוא משלח, גונב את תכריכי המתים. אמר לו הצדוקי, כולה התנאי ביבר מעד אל עתה. כל מה שאמרת אתה צודק, אבל לגנוב ממתים עד כאן, זה אני לא עושה, זה לא נכון. תוך כדי שהם מדברים עד אחי ואחי, עתי היית את העברה שם האישה אחת, ואמרה לי, אומרת לצדוקי, הגלימה דמחסה, החלוק, הגלימה שאתה לובש עכשיו על בשרך, דגבר פלוני, הוא דמית והשלחת איזה של בן אדם פלוני שמת, זה היה תכריכיו, ואתה גנבת את זה ממנו, אם כן אנו רואים שהכל נכון. אמר לי, אמר הצדוקי לרבי ישמעאל חלום נוסף, חזאי דאמרי לי שבק לחבוך נכסה בקפודקאיה, הוא השאיר לך נכסים בארץ שנקראת קפודקאיה. אמר לי, איתלך נכסה בקפודקאיה? שאל אותו רבי ישמעאל, האם ידוע לך על נכסים כאלו? אמר לי, לאו, אף פעם לא שמעתי כזה דבר. שאל אותו רבי ישמעאל, אזל אבוך לקפודקאיה, האם אבא שלך ביקר פעם בעיר זו? אמר לי, לאו, ממש לא. אם כן, אמר לו רבי ישמעאל, כנראה לא מדובר על שם העיר, אלא זה רמז למשהו אחר. אמר לו ככה, המילה קפודקאיה נדרשת כנוטריקון. קפה פירושו בפרסית קורה, אומר לו קפה כשורה, דיקה פירושו ביוונית עשרה, לך ספור בבקשה עשרה קורות מתחילת הגג בביתך, תבדוק מה יש שם, זיל חזי קפה דרש עשרה את הקורה לאחר עשרה קורות בביתך, ותבדוק מה קורה שם, תראה שהיא מלאה זוזה. אז על אשכח באמת היא מלאה זוזה, וזה מה שהתכוונו לרמוז לו בחלום. אמר רבי חנינה, הרואה באר בחלום רואה שלום, שנאמר והיחפרו עבדי יצחק בנחל וימצאו שם באר מים חיים, ואחר כך מוזכר שעל הבאר הזו הם לא רבו, ועל כן זה מסמל שלום. רבי נתן אומר, מצא תורה, שנאמר כי מוצאים מצא חיים, שמוצאים חיים זה נקרא שאתה מוצא תורה, ומה זה חיים? כתיב אחה, באר מים חיים, ואם כן אדם שמצא באר שעליה נאמר מים חיים, הוא יזכה לתורה. רבא אמר חיים ממש, אדם שרואה באר בחלום יזכה לחיים ארוכים וברוכים. אמר רב חנן, שלוש שלומות, יש דברים, שלושה דברים שאתה רואה בחלומך ומבשרי שלום. נער, ציפור וקדרה. נער דכתיב ענני נוטה אליה כנער שלום, יהיה כמו שפע רב, כמו זרימה של נער, כך יהיה שלום. ציפור דכתיב כציפורים עפות, כן יגן השם צבקות על ירושלים, כמו המהירות שציפורים עפות, כך במהירות הקדוש ברוך הוא יגן על ירושלים. קדרה דכתיב השם תשפוט לנו, הקדוש ברוך הוא יערוך לנו שלום, כשם שעורכים את הקדרה על האש. אמר רב חנינא, אבל דווקא בקדרה שאין בה בשר, אז זה סימן לשלום, שנאמר, אם הוא רואה עם בשר זה סימן לפורנות, ומניין שכתוב, הוא פרסו כאשר בשרו כבשר בתוך קלחת, כך כתוב בתוכחה לעם ישראל, שהם כביכול גוזלים וחומסים כמו בשר בתוך קלחת, ועל כן אם הוא רואה קדרה עם בשר, היא ממש לא סימן לשלום, אלא לפורנות. אמנם ראינו שנער, ציפור, קדרה מסמלים שלום, אבל כיוון שגם יש פסוקים שרואים שהם מסמלים על פורנות, ואמרנו שכל החלומות הולכים אחר הפה, אז אדם שרואה אותם בחלום ישכים ויאמר את הפסוק המדבר עליהם לברכה, כדי שלא יגיע אליו פסוק אחר שמתרגם אותם בצורה פחות טובה. אמר רבי יהושע בן לוי, הרואה נער בחלום ישכים ויאמר, הנני נוטה אליה כנער שלום, קודם שיקדמנו פסוק אחר של פורנות, כי יבוא כנער צר. אותו דבר הרואה ציפור בחלום ישכים ויאמר, כציפורים עפות כן יגן, קודם שיקדמנו פסוק אחר שבו מוזכר ציפור דווקא על דבר פחות טוב, כציפור נודדת מנקינה. אותו דבר רואה קדרה בחלום ישכים ויאמר, השם תשפוט שלום לנו, קודם שיקדמנו פסוק אחר שנאמר על חורבן ירושלים, פה כתוב שפוט אסיר שפוט, שמוזכר בעניין המצור שנערך על ירושלים. הרואה ענבים בחלום גם כן, ישכים ויאמר כי ענבים במדבר, שבח על עם ישראל שהקדוש ברוך הוא מחבב אותנו כמו אדם שמוצא ענבים במדבר, קודם שיקדמנו פסוק אחר שמדבר בגנות עם ישראל, ענבי מוינבי ראש. הרואה ארבע חלום ישכים ויאמר מה נבוא על הערים רגלי מבשר שזה מבשר את הגאולה, קודם שיקדמנו פסוק אחר על הערים אסבכי וני שזה דווקא נאמר על החורבן. הרואה שופר בחלום ישכים ויאמר, והיה ביום ההוא יתקע בשופר גדול, קודם שקדמנו פסוק אחר, תקעו שופר בגבעה כדי להזיק את העם להילחם באויבים. הרואה כלב בחלום ישכים ויאמר, ולכל בני ישראל לא יחץ כלב לשונו, קודם שקדמנו פסוק אחר שבו נאמר, בתוכחה לעם ישראל והכלבים הזה נפש, שהמנהיגים נחשבים לכלבים הזה נפש. הרואה הרי בחלום ישכים ויאמר, יש אג מי לא יירא, קודם שיקדמנו פסוק אחר, עלה אריה מסובכו שהולך על נבוכדנצר שקם והגיע מבבל להחריב את בית המקדש. הרואה תגלחת בחלום, אם הוא מסתפר בחלום ישכים ויאמר, והיגלח והיחלף סמלותיו, שנאמר על יוסף שהגיע על ידי כך לגדולה, קודם שיקדמנו פסוק אחר ששמשון אומר לדלילה שכוחו הוא בשערותיו, כי אם גולחתי ושר ממני כוחי. הרואה באר בחלום ישכים ויאמר, באר מים חיים שנאמר אצל יצחק, שזה סמל לטוב, לשפע, לשלום, קודם שיקדמנו פסוק אחר, כהכיר בית מימיה, בעניין המלחמה לירושלים כתוב שכמו באר שנמצא במים,
כך באמת יהיה נביאה של רעה לירושלים לא עלינו. ודבר נוסף, הרואה קנה בחלום, ישכים ויאמר, קנה רצוץ לא ישבור, שהולך על מלך המשיח, שכל דיניו יהיו באמת וצדק, והוא לא ישבור אפילו קנה רצוץ, אם זה לא יהיה מוצדק. קודם שיקדמנו פסוק אחר, הנה בטחת על משנת הקנה הרצוץ, שביטחונו היה לשווא. תנו רבנן, הרואה קנה בחלום יצפה לחוכמה, שנאמר קנה חוכמה, קנה אותיות קנה, ועל כן אדם שרואה קנה יצפה לחוכמה. אם רואה קנים יצפה לבינה, שנאמר ובכל קניינך קנה בינה, אתה רואה שקניינך זה גם כן לשון אופל הלשון, קנים הרבה ויצפה לבינה. אמר רב זעירא, קרא, אדם שרואה דלת בחלומו. קורא, אם הוא רואה את הקורא שיש סביבות הדקל, דיברנו על כך בפרק שישי, הרך שגדל סביבות הדקל. קירה, אם הוא רואה שעבה, קניה, אם הוא רואה קנה, כולו מעלו לחלמה. טניה, אין מרין דלוין, אלא מי שהוא ירא שמיים בכל כוחו. אדם שרואה דלת, סימן שהוא ירא שמיים בכל כוחו. יש אומרים, כיוון שדלת היא הירק אולי הגדול ביותר, ובכל אופן הוא כל כך נמוך, וכך גם הירא שמיים, ככל שהוא גדול, כך הוא ענב ושפל. וחוזרת הגמרא לענייננו, הרואה שור בחלום ישכים ויאמר, בכור שורו הדר לו, שמסמן על הדר מלכות, קודם שיקדמנו פסוק אחר, כי ייגח שור אתי, שמסמל על נזקים. תנו רבנן, חמישה דברים נאמרו בשור לגבי מי שרואה שור בחלומו. הרואה אוכל, אדם שרואה שהוא אוכל מבשרו, מתאשר. נגחו עם השור נוגח אותו בחלום, זה מסמן אבי אין לי בנים שמנגחים בתורה. נשכו איסורים באים עליו. בעתו עם השור, בועט בו, סימן שדרך רחוקה נזדמנה לו. רחבו, אם הוא רוכב על השור, עולה לגדולה. שואלת הגמרא, אתה אומר לי, רחבו עולה לגדולה, ועתניה רחבו מת, אם הוא חולם על רחבו על שור, הוא מת. עונה הגמרא לוקשי, עד הרחיב הוא לתורה, עד הרחיב תורה לדידי. אם הוא רוכב על השור, זה סימן לגדולה. אם השור רוכב עליו בחלומו, הרי זה סימן שימות. הרואה חמור בחלום יצפה לישועה, שנאמר, הנה מלכך יבוא לך, צדיק ונושהו, אני ורוכב על חמור. אתה רואה שיש ישועה מיוחדת בחמור, ואני רוכב על חמור. מביאה הגמרא חלומות נוספים ופתרונם. הרואה חתול בחלום, אז תלוי כך. באטרא דקרולי, שקוראים לו בארמית שונרא, שונרא מורה בצליל דומה למילים שירה נאה, ולכן נעשית לו שירה נאה. ואילו אם קוראים לו שינרא, נעשה לו שינוי רע, כי הצליל דומה לשינוי רע. הרואה ענבים בחלום, אם זה לבנות, תמיד זה טוב. בין בזמנם, בין שלא בזמנם, יפות. שחורות, אם זה בזמנם, אני עוד אומר בסדר, ענבים, סימן יפה, אבל שלא בזמנם רעות, הצבע השחור ככל הנראה, יחד עם שלא בזמנם, זה כבר סמל לא טוב. הרואה סוס לבן בחלום, בין בנחת, בין ברדוף יפה, בין אם הוא הולך, בין אם הוא דואר. אדום, בנחת יפה, ברדוף קשה. הרואה ישמעאל בחלום, כבר נראה מה פירוש ישמעאל, תפילתו נשמעת, זה נוטריקון, שמע, כל, ישמע, כל. אבל דווקא ישמעאל בן אברהם, אבל תאיה באלמה, לא, אם רואה סתם סוחר ערבי שהיום בזמננו קוראים לו ישמעאלי, פלסטיני וכדומה, זה אין לזה שום סימן. הרואה גמל בחלום, מיתה נכנסה לו מן השמיים והצילוה ממנה. אמר רב חמה ברב חנינא, מה יקרא, אנוכי ירד עמך מצרימה ואנוכי אהלך גם עלו, גם עלו נשמע גמל, אם ככה אתה רואה שהיה לו איזושהי פורענות שהצילו אותה ממנה. רב נחמן בר יצחק אמר, מאחה, גם השם העביר חטאתך לא תמות. גם לא תמות מכאן גמל, אתה רואה שהקדוש ברוך הוא ריחם עליו, היה אמור להגיע לו איזושהי פורענות והוא ניצל ממנה. הרואה פנחס בחלום, אדם שרואה את פנחס בן אלעזר, פלא נעשה לו, יהיה לו פלאות, כשם של פנחס בן אלעזר מופיע בחומש במדבר, שנעשו לו שישה ניסים כשהוא היכה את המדיינית כוזבי בצור ואת זמרי בן סלו, כך יזכה אותו אחד שראה אותו בחלומו לפלאות שיעשו לו, לניסים שיעשו לו. הרואה פיל בחלום, פלאות נעשו לו, שימו לב, הצליל פיל דומה לפלאות, ועל כן הוא יזכה לפלאות. פילים, אם הוא רואה עדר פילים בחלום, או פילאי פלאות נעשו לו. שואלת הגמרא, פילים זה טוב, יהיה לו פלאות, ועתניה כל מיני חיות יפין לחלום, חוץ מן הפיל ומן הקוף שהם סימן רע בחלום. עונה הגמרא לוקה שעד המסרג, עד הלא מסרג. אם יש הוקף על גביו, אומר רשי זה יפה, אם אין הוקף על גביו, זה קשה. מחר בעזרת השם נמשיך לראות את ענייני החלומות. בהצלחה רבה, להתראות מחר.